ליה, ליה, שלום ליה, כאן יובל המבולבל. שמעתי שיש לליה יום הולדת, אז אני מאחל יום הולדת שמח ואני קרח. 1, 2, 3, בננה על הראש. ליה, קיבלתי בומבה. מזל טוב! יפה שלי, ליפה בנסיכות, אני שולחת לך 1000 ברכות, איחולי אושר ושמחות, עד 120 שנה לפחות, כי בשבילי, את מבינה, את היא המתנה. אני עוטפת אותך בחיבוקי גדול, מלא באהבה, מזל טוב, יום הולדת שמח! מיכל הקטנה! לליה ושירה חמודות, המון מזל טוב לכבוד יום הולדתכן. השעה 12 בלילה, ורגע לפני שאני הולך לישון, אני מאחל לכם המון מזל טוב. ליה ושירה, ביי חמודות, ביי, מזל טוב. תראה מי זאת? מי זאת? ליה. ליה, הלאה. אולי תגיד לה משהו? אתה תגיד לה משהו. אתה. ליה, המון מזל טוב, אנחנו מאוד אוהבים אותך, שיהיה לך מותק של יום הולדת 5. היי, שירה, אהלן שירה. מה העניינים? דש עם סטלבוטה מבמבליק. סטלבוטה. שלום ליה, מה נשמע? מה נשמיקי? זאת אני מיקי. שמעתי שיש לך יום הולדת, אז רציתי לאחל לך מזל טוב, שתהיי בריאה, שתהיי שמחה ושתאכלי בטטות. דש ונשיקות גם לשירה. היי ליה, זאת שלכת וגם עשיתי לך הפתעה, רינת. את יודעת שליה חוגגת, אוי והנה הנסיך גיא. היי ליה. אתם יודעים שליה חוגגת 5? וואו, מזל טוב. וואו, ליה, את כבר בת כף יד אחת. וואו, אוהבת אותך ליה. ביי ליה. שלום. היי, ליה, מזל טוב מתוקה. שמעתי שיש לך היום יום הולדת, אז המון ברכות ממני, וגם מג'אנגו. אני נמצא במשימה סודית. אני לא יכול לספר לך בדיוק מה, אבל זה כאן, באי חונטוזה. ודרך אגב, שמעתי שגם שירה ילדה מקסימה, אז אני מוסר לשתיכן המון אהבה ונשיקות. להתראות, ביי ביי.